אז אני שומע גם משמאל. אלה, אתה עושה טעות. חכה, חכה רגע, תסתכל רגע, אני רוצה לראות איפה הם, תסתכל. הם מחכים לך שתלך לזה. אין לך, אתה לא יכול, זה ארוך מדי. זה ארוך רצח. אין לי מה לעשות, אחי, זה הדבר היחיד שאני יכול לעשות. אין. אז תלך שמאלה, לא, תחזור, תלך. נו, אז תעשה כבר את זה, מה לך? אם אתה כבר עושה, אז תעשה, מה, תחזור ותמות. שמאלה, אני אומר לך. שמאלה, לדלת, תחת הדלת. עם שיקוי אחרי זה. לא, עכשיו תהרוג את ה... לא, אתה לא יכול, תהרוג את הדברים. מה? אפשר? ברברן יכול לעשות את זה? הנה, יש לך שם פורטל, לברח את זה! לברח את הפורטל, כנס לפורטל! לברח לו, הוא לא שם לבוטם בלברח, לברח, כנס לפורטל! יס! איזה גבר אתה! וואו אחי, עם כל הפאקינג גברים, עם כל הפיקסלים גברים של שלום. איזה גבר. איזה קלאץ' פליי. איזה גבר. קלאץ' פליי. אומייגאד. של החיים. יו. יפה. אומייגאד. יש כאלה עשית סיבוב כזה. אוו, אחי, הלב שלי, איזה קלאץ'. חזק.